אחת המצוות הגדולות ביותר שיש לעם ישראל זה מצוות הצדקה. על ידי צדקה, האדם פותח לעצמו שערים מאוד גדולים, הן ברוחניות והן בגשמיות. אחת ההזדמנויות שלנו למצוות צדקה חשובה וגדולה ביותר, שגם מחפרת על עבודותיו של האדם, זה מצוות מחצית השקל. כל מי שיכול לתת את המחצית השקל לעמותה של חייל תרוג, תבוא עליו הברכה, ובזכות זה נזכה להמשיך להפיץ תורה, אם זה בשיעורים, אם זה בדרך האתרים, בספרים ובדיסקים. תבורכו מפי עליון.